בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר 18/6/26 אני עם תת-אלוף בדימוס אשר סדן בביתו שבתל אביב. אשר היה במלחמה עין קמן חתמר 820 ברמת הגולן. בארבעת הימים הראשונים של המלחמה היה אשר תצפיתן במוצב החרמונית. אשר, ספר את הסיפור שלך ונתחיל ברקע המשפחתי. בבקשה. בוקר טוב ותודה שבאת לפה. נולדתי בתל אביב, רחוב ז'בוטינסקי 59, להורים שעלו מפולין לפני מלחמת מה שנקרא מלחמת העולם השנייה. האמא ב-36 מלודג' ואבא ב-39, בספטמבר 39 מוורשה. כמו שאמרתי, האמא נולדה בלודג' בפולין, עלתה בשנת 36 לארץ, והייתה תופרת. האבא עלה בשנת 39, בספטמבר 39. למעשה הוא היה היחיד מכל המשפחה שעלה מפולין, למעשה כל המשפחה נשארה במחנות ההשמדה, ואפילו כל האחים, אחיות, כולם נעלמו בעשן של אושוויץ. האבא היה מכונאי והתחיל לעבוד בשלב ראשון בצה"ל כאזרח עובד צבא, ואני נולדתי ב-1950, אוקטובר 1950, וליתר דיוק ב-6 לאוקטובר 1950 אני נולדתי. שני הורים עבדו ושלחו אותי לגן, הייתי ילד דודות. המשמעות שההורים יצאו לעבודה והאחיות של האמא, שרה, טובה, כולם עליהם השלום כבר, היו לוקחות אותי לגן, ואף פעם לא ידעו מי זאת האמא. ככה החיים עברו בסדר, ילד, פרחח, אבל כמו כל ילד תל אביבי. הלכתי בגיל 6, הלכתי ללמוד בבית ספר לדוגמה ברחוב בן יהודה, שהבית ספר כיתה א' היה בשבילי משהו חדש. הייתי הולך לבד, והפכתי לילד מפתח, כבר לא הדודות לקחו, אלא יש מפתח על הצוואר, ואני הולך לבית ספר. אחרי חודש שהייתי בבית ספר, קיבלתי מהמורה מכתב, עוד לא ידעתי לקרוא, אבל שהבאתי את המכתב הביתה, והבנתי שמשהו לא טוב כתוב, כי אבי כבר הסתכל עליי במבט לא טוב, ואמא שלי אמרה, מה קרה? למה אתה לא לומד כמו שצריך? לא ידעתי על מה הם מדברים, אבל החיים ממשיכים. עוד פעם הולך לבית ספר, ואני מבין בבית ספר שמשהו לא בסדר איתי. ואחרי איזה חודש, חודשיים, מגיע עוד מכתב, ואז אבא שלי מקריא לי את המכתב, אומר, אשר ילד אינטליגנטי, אבל עצלן גדול. ואז התחלתי לחטוף מכות מאבא. והייתה חגורה ליד הדלת, ואני זוכר את עצמי חוטף מכות, ועד היום אני זוכר את המכות על התחת, ושאמא שלי מגינה עליי שהוא לא ירביץ לי. והם מדברים ביניהם ביידיש שהוא יפסיק, והוא אמר, אצלי בבית לא יהיו עצלנים. והחיים התנהלו בשתי עולמות. עולם הבית ספר, שפשוט לא למדתי. למה לא למדתי? אחרי הרבה שנים הבנתי שאני דיסלקט. לא יודע לקרוא כמו שצריך, לא יודע לעשות חשבון כמו שצריך. וההורים נורא כועסים מצד אחד, בעיקר האבא, ומנסים לעזור לי. שולחים אותי למורה למתמטיקה, ואני מנסה ללמוד, ואני מבין שאני נורא נחמד לי עם המורה, אבל כשאני יוצא אני לא זוכר מה שהיא דיברה איתי בשיעור. ובחוץ מאוד כיפי, חברים, גוגויים, ג'ולות, נחמד לי. לא רצו לעלות אותי לכיתה ב', אבל האמא התחננה, ייקחו עוד מורים וידאגו לי, ובסוף העלו אותי לכיתה ב' בתנאי שההורים ידאגו שאני אלמד גם אצל מורים פרטיים, כמובן זה לא עזר. והייתי מאוד לחוץ מאבא שמלחיץ אותי, מאוד כועס עליי כל הזמן ומכה אותי. תמיד הוא איים עליי שפעם הבאה שזה יקרה זה יהיה עם האבזם, ואני פחדתי פחד מוות מהאבזם. אחד הדברים שעשיתי כילד, לא היה לנו כסף. המשפחה לא ענייה, אבל לא רבת אמצעים. ואני, כדי שיהיה לי כסף כיס, הלכתי וכתבתי סברס, הבנתי שאפשר למכור סברס.
שמתי אותם בארגז קטן, לא רחוק מז'בוטינסקי 59 היה בית חרושת לקרח. הלכתי לשם, אספתי פירועי קרח, מהיכן שהבלוקים של הקרח יצאו, שמתי על ארגז, ובז'בוטינסקי, פינת סוקולוב, אמרתי עם סכין ומכרתי סברס. כמה שבועות טובים, כל עוד שהסברס היה, איפה שפעם היה שקם בתל אביב, היה כפר ערבי, והיו שם סברסים. מה שאחד הדברים המאפיינים שהייתי עושה כמה גרושים, בדרך הביתה הילדים הגדולים היו תופסים אותי, מרביצים לי מכות וגם את הכסף לוקחים. והייתי בא הביתה ומתלונן, למה אתה בוכה? כי עשיתי כך וכך ולקחו לי את הכסף. ואבא שלי אומר, מה פתאום מכרת? למה סברס? אסור לך, לא מגיע לך. טוב שגנבו, בקיצור, היה לחץ גדול מהאבא מצד אחד, והאמא ניסה לגונן. היו כל מיני סיפורים שניסיתי לאסוף בדלי סיגריות ולמכור את הטבק. מחוף הים אספתי את הבדלים ולא הבנתי שאף אחד לא רוצה לקנות כדי סריח. אחד הדברים שאהבתי לעשות זה לירקון, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל הירקון נמצא מז'בוטינסקי בערך 10 דקות הליכה. נחל הירקון. ומדי פעם הייתי הולך ובקינה מסתכל על משפחות ששתות בירקון, עם סירות יותר גדולות, סירות יותר קטנות. וזה היה בכיתה ב', בסוף כיתה ב', הייתי משהו בן 7, והגעתי לירקון ופוגש אותי שם מישהו שאני יודע מי הוא היה דייג שבירקון, מישהו שדג בירקון, פעם דגו בירקון. והוא שואל אותי, ילד, איך קוראים לך? ואני אומר לו, אשר. ואז הוא שואל אותי, אתה רוצה לשוט בסירה? אמרתי, בוודאי. עכשיו אני זוכר את האיש גבוה, יכול להיות שלא היה כל כך גבוה, אבל הייתי קטן, עיניים כחולות, מאוד כחולות, עמוקות וטלטלים. ואני עולה לסירה שלו, ואנחנו מתחילים לשוט. וברגע מסוים, אחרי כמה דקות, הוא מסתכל עליי, הוא אומר, אתה רוצה לבוא לשוט עם המשוטים? כי זה סירת משוטים, שאתה עם שט הפוך. סירת עץ פשוטה עם דרגשים. אני אומר לו, כן. ואז התיישבתי לידו וקיבלתי משות, והוא משות, ומתחילים לשוט. אחרי 2 דקות הוא מסתכל עליי, תופס אותי חזק ונותן לי נשיקה בפה. ואני נורא נבהלתי, לא ידעתי מה זה. ואז הוא אומר לי, אשר, זה רק נשיקה, רק נשיקה. ואז אמרתי לו משהו שאני זוכר עד היום, וזה היה משהו מאוד, מאוד משמעותי מבחינתו. אם אתה ממשיך לנשק אותי, אני קופץ למים. ואני אומר שלא ידעתי לשחות. אבל הייתי כבר לא פחדתי מצד אחד, אבל נורא נבהלתי. ולשמחתי הרבה הוא החזיר אותי לחוף. עכשיו, אני לא ידעתי מה זה. וידעתי שאסור לי לבוא הביתה ולספר. כי אם הייתי בא הביתה ומספר את זה לאבא ואמא, היו כועסים עליי, מה אתה הולך לירקון, ומה, ומי, ומה, ועוד חוטף מכות. אבל ילד בן 7 לא יכול לשמור בבטן. וליתי לשכן שלי, ליוסי, שהיה 4 קומות מעלינו, סיפרתי אותו, אמרתי לו, תשמע, יש לי סיפור, אבל אני מבקש, אל תספר לאף אחד, לא לאף אחד. כמובן שהוא נשבע לא לספר לאף אחד. וסיפרתי לו מה היה לי. לא יודע אם התרשם או לא התרשם. אין לי זיכרון מיוחד מזה, אבל דבר אחד אני יודע, שאחרי 2-3 בא אליי האמא, אתה לא יכול להישאר בתל אביב, אתה תלמיד לא מספיק טוב, אנחנו רוצים להעביר אותך לקיבוץ. עכשיו, לא הזכרתי את זה, אני בן יחיד. בן יחיד, לא משפחה, לא אחיות ולא אחים. ובכי גדול ואי רצון, אבל בסוף שלחו אותי לקיבוץ גבעת השלושה, ולמעשה כיתה ג' פתחתי בגבעת השלושה. עכשיו, לא אמרו לי למה שולחים אותי, אלא הסיבה הייתה תלמיד. היה לי נורא קשה בגבעת השלושה, הייתי שם שנה. אמא שלי הייתה באה מדי פעם עם הרכבת, הולכת ברגל איזה חצי שעה מהתחנה, עם פולקה של עוף, כי לא היה הרבה אוכל, זו הייתה תקופה שגם בארץ זה לא היה הרבה אוכל. ואני זוכר שהיה לי לא טוב שם, מאוד לא טוב, ומאוד התלוננתי. ואז החליטו ההורים בכיתה ד' להביא אותי לקיבוץ גבעת השלושה. ועברתי לקיבוץ גבעת השלושה ליד פתח תקווה. ההתחלה הייתה קשה. קיבוצניקים לא מקבלים מה שנקרא ילדי חוץ. אבל בכל מקרה, אז אני דיסלקט, ולא ידעתי שאני דיסלקט, אני לא תלמיד, אני תלמיד רע, אבל יש לי צ'ארם. ידעתי איך לדבר, לקח
כמה חודשים והתחברתי לקבוצה, והייתי למעשה ד' ה' ו' ז' ח' בקיבוץ. ואני רוצה כמה מילים להגיד על התקופה הזאת. א', כמעט ולא למדנו, אני בטח שלא למדתי, מה שנקרא מפה לשם, היה מורה למוזיקה, אהבתי מוזיקה, היה מאוד טיולים, עבודות חקלאיות, השנים עברו. מצד שני, שיותר מפעם אחת שהייתי נוסע באוטובוס לבד, הביתה לתל אביב בחופשות, לא פעם ולא פעמיים היו נטפלים אליי גברים. נעמדים מאחוריי, נצמדים אליי, מתחככים איתי. ואני הבנתי שזה, באיזשהו שלב הבנתי שזה חלק ממה שהיה לי בירקון. ולא ידעתי להתמודד עם זה, אבל נורא פחדתי ולא סיפרתי לאף אחד. אבל יצרתי סביבי סוג של חומה, של שתיקה מצד אחד, ולדעת איך להתנהג עם האנשים האלה. הייתי בורח, הייתי כועס, כל מיני של ילד. ושואלים אותי הרבה פעמים, למה הם נטפלו אליך? אז א', זו הייתה תקופה שהיה הרבה פדופילים, אבל לא יודעת שזה פדופילים. נטפלו אליי כי הייתי לבד, הייתי ילד מאוד יפה, בלונדיני, חייכן, היה מישהו מסתכל עליי, אני מחייך, מישהו מסתכל עליי בעיניים, מחייך. זה היה כאילו מזמין. ולקח לי שנים להבין את זה. והיה לי מאוד קשה. מאוד קשה, ולא סיפרתי לאף אחד, לא להורים, לא בקיבוץ, לא כלום. אבל אחד הדברים המעניינים, בקיבוץ אמרו לנו, יש מישהו שגר שם, שם זה וזה, אני לא זוכר את השם, תיזהרו ממנו. הוא מתעסק עם ילדים. ואנחנו צריכים להיזהר ממישהו, ואני הבנתי באינטואיציה שלי, זה משהו שגם מפחיד אותי. אבל זה עבר לנו, ולא חששנו מצד אחד, אבל במקרים שזה קרה לי, מאוד היה לי קשה. השנים חולפות, ואנחנו מגיעים לכיתה ח', סוף כיתה ח', ואז אני גם לא יודע למה, משום מה, אמא מחליטה שהיא רוצה שאני אלמד תיכון בבית ספר חקלאי בנחלת יהודה, ביד ראשון. כמובן קיבלתי תעודה מעולה בקיבוץ, הכל מצוין, מצוין, מצוין. לא חשוב שזה הכל היה פייק. והגעתי לתיכון בנחלת יהודה, קיבלו אותי שם בזרועות פתוחות. ולקח להם, כמובן שמו אותי בכיתה של הכי טובים, כי היה שם מגמות של טובים מאוד, בינוניים והפחות טובים. לקח להם בערך שבועיים שלושה להבין שהציונים זה פייק, וישר שמו אותי בכיתה שלה. אני קורא לזה המטומטמים, אנחנו חברים טובים עד היום, אבל כיתה שלא לומדים בדיוק. ואחד הדברים שאני הבנתי, שאלו שמתעסקים איתי זה הומואים. למה הומואים? זה גברים, מתעסקים עם גברים. אתה בתוך שיחת הילדים שלך, אתה מבין, אין, המושג פדופיל בכלל לא קיים. ואז נהפכתי להומופוב. כל מי שהיה קצת שונה, גבר קצת נשי או אישה קצת גברית, מיד היה לי מה להגיד. מיד הייתי כועס, מיד הייתי מתמודד. זה חלק מהחומה ששמתי סביבי, והפכתי להומופוב גדול. מצד אחד, מצד שני, אהבתי בנות. והייתה לי חברה כבר בשישית, אבל אף אחד באמת לא נתן לי ציונים, והייתי תלמיד רע. גם קצת פרחח כמובן. והמשיכו להציק לי בעיקר באוטובוסים, וכשהגענו לתל אביב בחופשות, גם בבתי קולנוע. זה מדהים. אני זוכר בקולנוע תכלת, אני זוכר את זה כאילו היום, אני יושב ורואה סרט, אני לא זוכר את הסרט לא כלום, מתיישב לידי מישהו, ובשנייה אחת תופס לי בביצים. ככה, פאק. ואני, מה זה, התפוצצתי. עכשיו, הייתי כבר קטן, וכעסתי וצעקתי, ואתה לא יכול לעשות באמת כלום. והימים חולפים, ואנחנו מגיעים לשביעית, וכל כמה חודשים כמובן קוראים לאמא שלי בוכה שאני תלמיד לא מספיק טוב, והציונים שלי לא מספיק טובים. לא למדתי. אף אחד לא טיפל בזה כמובן. מנהל הבית ספר קראו לו דוקטור דינור. בשביעית הוא קרא לאמא שלי, ואמר לגברת יהודית, הבן שלך לא יכול להמשיך איתנו, הוא תלמיד רע, ואני רוצה להגיד לך שממנו לא יצא כלום. במילים האלה.
זה משהו שנחרד בי. אמא שלי התחרפנה, היה לה נורא קשה. מה כן, מה לא, מה עושים? חזרתי לתל אביב. הסתובבתי בתל אביב, סרטים, מתמודד עם הומואים שמתעסקים איתי. כל הסיפורים, והייתי אמור להתגייס, רציתי מאוד להיות קרבי, היות ואני בן יחיד, האמא לא הסכימה בשום פנים ואופן לחתום, כי פעם חתמו, אני לא יודע אם היום, אבל פעם חתמו, והתגלגלתי למשטרה צבאית. והתגייסתי למשטרה צבאית, שירתי בקדום, מחזור ראשון בקדום, שעבר מצריפין, אבל קרה משהו שאני בדיעבד רק הבנתי אותו. ברגע ששמתי עליי מדים לא התעסקו איתי. זה כאילו שהיה סוג של הגנה. ולקח לי זמן להבין את זה, אבל זה היה מאוד חזק בתוכי, כי המדים טובים לי. גמרתי קורסים, ואז שם אותי ש"ג בקריה. ש"ג בקריה. רגע, לפני שאתה ממשיך, אני רוצה לשאול אותך, עוד עדיין לתקופה של הנערות, אתה הרגשת קיבוצניק כשעזבת את הקיבוץ? הרגשת עירוני כשהיית בבית ספר בנחלת יהודה? מה הרגשת? איך אתה חושב אז? מה חשבת אז? איך אתה מסתכל על זה היום? כשאני מסתכל אז, וגם בהסתכלות אחורנית, לא הרגשתי שייכות. זה מין עוף מוזר, כמו שאמרנו. היה לי טוב בקיבוץ. היה לי טוב בקיבוץ, חברים, חברות, אנשים טובים היו. והיה לי גם טוב בבית ספר, אבל לא הרגשתי עירוני, אף על פי שהקשר הוא עירוני, תל אביבי, וגם לא הרגשתי קיבוצניק. ואני רוצה להגיד לך שהגעתי חזרה לעיר, ואחר כך התגייסתי, לא היה לי שום תובנות תל אביב, שום דבר על תל אביב. כאמור, הגעתי למשטרה הצבאית, קורסים בקדום, כמובן לא הייתי החניך הכי טוב, וברירת המחדל שלהם הייתה לשלוח אותי לקריה ולהיות ש"ג בקריה, ואז הבינו שאני נחמד, ושמו אותי ש"ג בבור, חיל אוויר, הבור הישן בקריה, ועמדתי שם כמה חודשים, ומה שיש לי, יש לי, אני מאוד שרם, אני מאוד מחייכה, אני יודע לדבר עם אנשים, ומאוד התחברתי שם לנכנסים וליוצאים. אחרי כמה חודשים פנה אליי מפקד הבור, היה קצין בחיל אוויר, אלוף משנה, לא זוכר את שמו, ידע את שמי, הוא אומר לי, אשר, למה אתה לא הולך לקורצינים? אמרתי לו, אף אחד לא שולח אותי. הוא אומר, הבנתי, אני אדבר עם המפקד שלך. בדיעבד הוא הלך למפקד המשטרה הצבאית של הקריה, אמר לו, אני רוצה להמליץ עליו לקורצינים. מי, מה? אלוף משנה, לפני מלחמת יום כיפור, זה אלוהים. ושלחו אותי לקורצינים, עשו לי מבדקים, לא הכי טובים, אבל כמה מהדברים טובים. בקיצור, הלכתי לקורצינים כבר אחרי שנה שהייתי בצבא. זאת אומרת, בפברואר, בוא נגיד, שנת 70 כבר הייתי בקורצינים. כי התגייסתי בפברואר 69. עשיתי קורצינים, בסיסי, הייתי בסדר, לא מצטיין ולא בסדר, אבל כשנעשיתי קצין, הרגשתי משהו שהיה חסר לי בחיים. הרגשתי שאני יודע לפקד על אנשים. והתפקיד הראשון שלי היה ברפידים, פיקדתי על קבוצה של אנשים שהיו כביכול בבית סוהר, אבל עובדים עבור כוחותינו, קצין משטרה צבאית. לאט לאט קידמו אותי לכל מיני תפקידים, עד שעשו אותי סגן מפקד תחנה משטרה צבאית בחיפה, ומשם ראו שאני חתיכת גבר, ובניגוד למה שהיה מקובל בתור סדירניק, קיבלתי סגן, עשו אותי מפקד משטרה צבאית נצרת. בנצרת, יש שם תחנה, יש שם משטרה טייגר גדולה של הבריטים, ושם יש תחנת משטרה, וכדי לרכך את הכניסה, שמו לי רס"ר ותיק בשם חרמון, שהוא מה שנקרא היה מקצוען, ואני הייתי הפנים. ואני יכול להגיד לכם שמשטרה צבאית בנצרת הייתה
קו פרשת מים מאוד מאוד גדול עבורי. בשתי כיוונים. כיוון אחד, לחרמון הייתה אחות. יש אחות. ותמיד ראיתי אותה והיא יפהפייה, והוא תמיד אמר לי, תשמע, אתה אל תהיה גיסי ואל תדפוק את אחותי. זה היה האמירה שלו. אתה יודע, נזהר, אתה הרס"ר שלך, אנחנו נעשינו חברים טובים. אבל יום אחד הלכתי אליו הביתה. אני והוא נסענו הביתה, והיא הייתה חיילת כבר, והיא הייתה בבית, ואני לא ראיתי אותה מהפנים. ראיתי מאחור וראיתי רגליים יפות ומשהו. ומאז אנחנו ביחד, אני התחתנתי איתה, וזאת מה שראית פה נכנסת, זאת קמי, והאח שלה, חרמון, הוא גיסי. אז זה קו פרשת מים אחד. קו פרשת מים שני, זה, אתה תופס, כקצין משטרה צבאית, אתה תופס אנשים על מהירות, פעם התעסקו בזה. ואחד האנשים שתפסתי זה הקמן הפיקודי, יהודה. לא ידעתי מי, מה, אבל יום אחד נקבל הודעה, קמן הפיקוד מבקש לדבר איתך. עכשיו מסתבר שתפסו אותו על מהירות, והוא בצורה נחמדה רוצה שאני אבטל לו את הדוח. פעם היה אפשר לבטל דוחות, לא כמו היום, אבל הוא ראה אותי, דיבר איתי, ואז הוא אמר לי, כדי לרכך את הבקשה, למה שלא תעבור? אני מבין שאתה משתחרר עוד מעט, למה שלא תעבור למודיעין? הוא זה שגרם לי לעבור למודיעין. ואני בתור סגן שלחו אותי לקורס קמ"נים, והתפקיד הראשון שלי היה עין קמ"ן חתמ"ר 820. בשנת פלוס מינוס אמצע 72 הגעתי ל-820 בתור סגן, קיבל אותי שם קמ"ן ג'ו, הוא לא ככה אהב את זה שבאתי, כי נראיתי לו מישהו מהמשטרה הצבאית, לא מבין, אבל לאט לאט הוא הבין שיש לי דברים טובים לתת, והייתי עין קמ"ן מדופלם, למדתי את השטח מאוד מאוד, יש לי כישרון ללמוד שטח, ללמוד את הגזרה, אז חשבון אני לא יודע עד היום, אבל ללמוד שטח, ללמוד צירים, להכיר את האויב, ובאמת הכרתי וידעתי על בוריו. והחיים בחטיבה מתגלגלים. המח"ט מכיר אותי טוב, מאוד מאוד אוהב אותי, צורי, מח"ט צורי, שהיה פעם עם הכורדים בכורדיסטן, מאוד אוהב אותי. אנחנו גם עובדים קשה וגם עושים חיים. הוא נחמד מאוד ומאוד אהב אותי. הוא הבין שאני מקצוען, וכשהיו צריכים משהו, היו קוראים לי. איך הביטחון העצמי שלך באותה תקופה? עלה מאוד. אני קצין, משהו שלא היה לפני. כלומר, זה שינוי חד ממה שהיית בילדות, ממש. בנערות, ממש. ופתאום אתה פורח. אני פרחתי, בתור קצין פרחתי, ממש, כמו שאתה אומר, פרחתי. ואני יכול להגיד לך שסמכו עליי גם, לא סתם שפרחתי, סמכו עליי. ידעתי, יש משהו, היה אירוע עם מחבלים, והיו צריכים להביא כוחות לשם, מיד אשר, בוא תיקח את הכוח, תביא אותו, ויש לי אפילו כל מיני תמונות וזה. הייתי ממש חלק אינטגרלי מהפעילות המבצעית של החטיבה. אני רץ קדימה, ואני רוצה להתקרב למלחמת יום הכיפורים. כמה שבועות לפני המלחמה, הסורים התחילו לרכז כוחות ברמת הגולן. התחילו להיכנס להיערכות חירום למעשה. לא הבנו בדיוק למה, ומי, ומה. ואז קמ"ן הפיקוד, חגי מן, שהוא היה קמ"ן חדש יחסית, קרא לי ואמר לי, אשר, תשמע, אני מבקש, תרכז את כל נושא האיסוף מהתצפיות, ותעדכן אותי מה קורה, תעלה בלילות, כי הם נוסעים בלילות, וזה מה שעשיתי, עליתי לתל פארס, משקפת 20/120, והייתי סופר רכבים, אורות, טנקים, ארטילריה, בבוקר הייתי מתעורר, מדווח, פה רואים תותחים, פה רואים תותחים מוסווים, פה רואים טנקים, ממש מול העיניים, בטווחים של 20, 30, אפילו 40 קילומטר. בצורה מאוד מסודרת וכמה ימים טובים. והסורים נערכו להיערכות חירום, שאף אחד לא יודע למה. גם אנחנו, אתה שואל את הקמ"ן הפיקודי, למה? אף אחד לא יודע להסביר באמת. חלק אומרים בגלל שהפלנו להם, בספטמבר הפלנו 13 מטוסים בצפון סוריה. אף אחד באמת לא יודע להסביר למה. נשאר סימן שאלה. בראש השנה הגיעו לנפח, היכן שישבנו, היכן שהייתה המפקדה, כל המטה הכללי, המטה של פיקוד צפון, והרמטכ"ל דיין. עכשיו כמובן אני לא חלק מזה, היחיד שהיה שותף
בגלל שהוא היה מארח, זה היה צורי, בלשכה. עכשיו לא ראינו אותם, לא ידענו, אבל שמענו שדיין הגיע ודדו הגיע יושבים בלשכה, אני יושב במשרד שלי, לא עושה כלום בעיקרון, ואחרי איזה שעה וחצי אני מקבל טלפון מהלשכה, מהפקידה של המח"ט, שאומרת לי, אשר, המח"ט מבקש שתכניס מפה של 500,000 ללשכה, שים עליה ניילון ותכניס אותה ללשכה. אמרתי, מפה, 500,000, כל המזרח התיכון, מה? הם מדברים על סוריה, לא הבנתי. אבל להיות אני גם סקרן, לא רק עם ביטחון עצמי, דאגתי שתהיה מפה יפה, מגולגלת, נכנסתי ללשכה עם שטחן, שידחתי, טק טק טק, על הקיר בחזית, כשאני משדך מאחורי יושבים דיין, דדו, כל המטה הכללי. אני לא יודע בדיוק, אני זוכר את דיין ואת דדו ואת אלוף הפיקוד, חכה, וחגי. ואני עושה את זה ואני בא לצאת ואני אומר לעצמי, אני חייב לראות על מה מדברים. סקרן. והתחלתי לצאת ונעמדתי בפינה ליד העציץ הגדול של המח"ט, ואני מסתכל עליו, עושה לי עם הראש כן, נשארתי. ומה שאני רואה, דיין מתרומם מול המפה, ושואל את הנוכחים איזה צירים מגיעים מרמת הגולן לכווית ולעיראק, לשדות הנפט. אני רוצה שנשתלט על שדות הנפט, אני מדבר ראש השנה לפני מלחמת יום כיפור. אני רוצה שנשתלט על שדות הנפט בכווית ובעיראק, תראו לי צירים כמה זמן, תנו לי מה שנקרא איזו תמונה איך עושים את זה. והתפתח שם דיון שאני לא יורד לפרטיו. מה שחשוב לי להגיד, שאני הבנתי שאנחנו נורא חזקים. כי אם אנחנו פה, הסורים נערכים, ואם אני מדבר על האיכות הסורית, זה אלפי טנקים ותותחים. איכות חירום מלאה, אלפי חיילים, מאות טנקים, מאות תותחים, מה שנקרא האיכות. ואם אנחנו לא חוששים עם השניים, שלושה גדודים שלנו פה טנקים, סימן שאנחנו באמת חזקים, כי אם אומר את זה דיין, וככה יצאתי בהרגשה הזאת. אחד הדברים שיצאו מהדיון הזה, מה שאני יודע להגיד, שהחליטו להעלות את חטיבה 7, או שני גדודים של חטיבה 7, 77-82, לעלות לרמת הגולן בעקבות ההיערכות, מה שנקרא just in case, להיות בטוח. והימים חולפים, ואתה מבין שהסורים נמצאים בהיערכות חירום, ואתה שואל מה קורה, ואף אחד לא אומר מלחמה. יש כאלו בדיעבד, אתה יודע, אתה מכיר את האנשים שבדיעבד אומרים, אני אמרתי מלחמה, אף אחד לא דיבר על מלחמה. אף אחד. יש כאלו שאומרים שבחמישי לאוקטובר, בקבוצת פקודות, אמרו מלחמה, הכל כלם פאדי. שמישהו, מפקד אומר מלחמה, צריכים לעשות משהו למלחמה. להיכנס להיערכות, לעשות כל מיני דברים. ואנחנו נכנסנו ב6 לאוקטובר למצב שבו ידענו שהולך להיות יום קרב. נקודה. ואני אתן דוגמה אחת שהיא הדוגמה הקונקרטית הקלאסית. הגדוד הראשון בצה"ל שקיבל אמצעי ראיית לילה זה הגדוד של יאיר נפשי. כל אמצעי ליריית הלילה לא היו על הטנקים שנכנסו להיערכות, כולם היו בבסיס. למה? כי ימי קרב נגמרים בלילה, בלילה לא עושים מלחמה. זה הרעיון, זה הרעיון. ושאתה אומר את זה, אנשים לא יודעים, מסתובבים בכיסאות, או היו נמטים לארטילריה. אף אחד לא דיבר עליהם, אף אחד לא אמר לארטילריה שהגיע, פה יש נמט, שם יש נמט, נקודות מילוי תחמושת. אף אחד לא דיבר. או איפה שמו את הארטילריה הנוספת שהגיעה? הגיע עוד גדוד מבית ספר לתותחנים, שאחר כך הסורים אכלו אותו. שמו אותו מתחת לתל פרס. אם יש מלחמה מתחת לתל פרס, שמים אותו מאחור. אני מדבר על דוגמאות קטנות. וכולם יכולים לספר סיפורים, אני הייתי שם. אף אחד לא דיבר על מלחמה באמת, ומי שדיבר, זה הייתה סוג של כותרת, או ביום ב5 לחודש או ב6 לחודש, מה שנקרא להבהיל אותנו, שנהיה בכוננות שהיינו מוכנים. ביום שישי נסעתי הביתה. ביקשתי אישור מהקמ"ן, הוא דיבר עם המח"ט. הוא אומר, שאשר ייסע הביתה, למה? כי למח"ט 6 לאוקטובר יש לי יום הולדת.
עברתי דרך נצרת, אספתי את זוגתי שתחיה, היינו חברים אז, נסענו לתל אביב, אמרתי רק אם יש בעיה, תרימו טלפון, יש להורים טלפון. הגעתי הביתה, טלפון, תחזור חזרה. עם ההוגה, לקמי, ואני מגיע לחטיבה, אומרים, תשמע, יש עוד ידיעות שמחר תהיה איזשהו אירוע גדול, מדברים על הערב, לא ברור, אבל כנראה שהולך להיות יום קרב גדול. זה מה שאמר לי כמובן הפיקוד, אף על פי שהוא מתכחש, חגי מתכחש לשיחה הזאת, אבל זה בסדר, מותר לו. איך זה מסתדר לך שמדברים איתך על יום קרב, ומצד שני, כמה ימים קודם יושב דיין ודדו ומדברים איתך על להגיע לשדות הנפט של עיראק לא מסתדר לי. אתה חושב על זה באותו רגע? אני לא חשבתי על זה אפילו. רק יצאתי בתחושה שאנחנו מלכי העולם. זו התחושה. סגן צעיר שרואה רמטכ"ל. אני אעשה לך פאוזה על דיין. אחרי שנים רבות הייתי בווייטנאם. ואני ישבתי עם חברים בבר בווייטנאם. ישראלים, ישבנו ודיברנו. מסתכלת עלינו ברמנית. והיא שואלת אותנו, מאיפה אתם? אמרנו מישראל, ואז היא אומרת, ישראל? זה דיין. זה מה אני מדבר על, נדמה לי 2007 או משהו כזה. תבין את מי זה היה דיין? לעולם, לכולם. אני חוזר חזרה, סגרתי סוגריים. ואז קורא לי חגי, אומר, תשמע, מחר הולך להיות יום קרב, כנראה שיהיה מאוד גדול. יש לך משקי מודיעין מאוד בקיאים בגזרה ובשטח ובאויב. תפזר אותם, אחד בתל פרס, אחד באביטל ואחד בחרמון, ואתה תעשה מה שאתה רוצה. ובבוקר נונון, נהג, משקפת 20/120 עבורי, שמתי אחד בפרס, אחד באביטל ואחד בחרמון, חזרתי חזרה, ואז החלטתי שאני עולה לחרמונית. שואלים אותי, מה פתאום חרמונית? היות ואני כבר חוויתי ימי קרב, ידעתי שבחרמון ובאביטל ובפרס, הסורים יורים ארטילריה כמו משוגעים. אני אשב בחרמונית, אני אשב עם תצפית מעולה לשטח הסורי, אז תראו אולי ארטילריה, אבל לא תהיה מסיבית. וזה, ככה הייתה המחשבה. משהו בסביבות 11:30, הגעתי לחרמונית, למוצב, זה למעשה מוצב בונקר, זה מוצב עם חרכי תצפית, היה שם שני אנשי ארטילריה, סג"ם וסמל, דוידוביץ', אני זוכר את השם שלה, לקצין קראו דגן ולסמל קראו דוידוביץ', 4 חיילים של גולני ושני אנשי מילואים של הפיקוד, תצפיתנים. אני באתי, אמרתי פה, אני עכשיו המפקד של המקום. הכרזתי, אני המפקד של המקום. ושמתי את המשקפת 20/120 שלי בחרך תצפית. יצרתי קשר עם החטיבה, עם הקמן, תמלר, הוא התחלף עם ג'ו, היה קמן משה תמלר, היה חדש יחסית, מאוד שמח עליי. אמרתי לו, תשמע, אני בסוף הגעתי לחרמונית, אני אדבר לך מה קורה. ישבתי על המשקפת ודיווחתי מה קורה. ואני בקיא בגזרה, ואני רואה שיש משהו, תכונות לא רגילות. אני רואה עשן של טנקים מאחורי סוללות, אני רואה התרוצצות של חיילים, אני רואה איזה תותחי נ"מ, פתאום מורידים הסוואה, מחזירים הסוואה. ואני הכל זה מדווח. עכשיו, זה לא סתם דיווח. זה לא הטלפונים הסולריים שיש לנו היום. זה טלפון חוגה כזה, אתה מחייג, מגיע למרכזנית של החמ"ל, שלום, אפשר לדבר עם המודיעין? כן. מחברת אותך למודיעין עם פלאג, אתה מדבר. לפעמים היא עונה יותר מהר, לפעמים לא עונה, אבל החיים. לא דיברנו באלחוט. ואז בכמה דקות לשניים אני רואה 4 מטוסים סורים טסים במהירות מתחת לגובה התל. התל הוא בערך 400 מטר מעל השטח. אני רואה את הקסדות הלבנות ואני יודע שזה מטוסים סורים. ואני לא מצליח לדווח במהירות הזאת, אבל אני לא מספיק להתארגן. מתחילה ארטילריה בכל הגזרה. ולמעשה מתחילה מלחמה. ואתה יושב בחרמונית, יורד עלינו ארטילריה, אבל איך אני אומר? 10 פגזים, אבל לא מזיז לנו. אבל ראיתי שאת החרמון מפציצים כמו מטורפים, וראיתי את אביטל מפציצים כמו מטורפים. אבל הכי חשוב, אני רואה מולי חטיבה פלוס, מתקדמת, חוצת את הגדר המערכת, ומתחילה לחצות את המכשול.
טנקי גישור, נוחרים, מלחמה שלמה. ואני רואה את הטנקים ב-105 של גדוד 74, והטנקים ב-107 של גדוד 74 בבוסטר, אני רואה שעושים מלחמה איתם, ונפגעים, ואני רואה שהטנקים שלנו מתחילים להיפגע. ומלחמה ממש איומה, אתה רואה טנקים סורים נפגעים, טנקים שלנו נפגעים. הארטילריה שלנו משתפת פעולה, כי יש לנו אנשי ארטילריה, ויורים, פוגעים בתגש. אבל מה? לקח בערך שעתיים, וכוח אחד של הסורים הצליח לחצות את המכשול. עם כל הבעיות שהיו, כי זה היו שתי תעלות נ"ט, עם מיקוש לפנים, מיקוש לאחור. אני לא רוצה יותר מדי להיכנס לזה, אבל חצה את המכשול, ורץ מהר למרגלות חרמונית, ואז פתאום אני רואה שמרגלות, מעל המרגלות יש פתאום טנקים. לא ידעתי של מי הטנקים, חשבתי של 188. והטנקים מתחילים לנהל אש עד חשיכה. מישהו נפגע מהטנקים שלנו, ואתה רואה נפגעים, ואתה רואה טנקים סורים נפגעים, ובאיזשהו שלב נסוגו. עכשיו, לא נסיגה טוטלית, אלא אתה רואה, החושך יורד והם נעלמים לך. בדיעבד, הסתבר שזה בכלל טנקים של חטיבה 7. לא קלני, אבל חטיבה 7, של גדוד 77, גדוד 51, יוס, היו שם כמה טנקים שעשו את המלחמה. יורד את החשיכה, אנחנו לא רואים הרבה. פצצות תאורה יש מעט מאוד, מהר מאוד נגמרו פצצות התאורה. אף אחד לא חשב להילחם בלילה. ואז אני רואה הבזקים, ואני שומע טנקים, ואני שומע טרקטורים. ואני מדווח. יש תנועה של טנקים, נכנסים לתוך שטחנו. בדיעבד, אני ספרתי בערך 70 טנקים. זה כמעט חטיבה, בלילה. עכשיו, אתה רואה את זה דרך כל מיני רכבים שנדלקים, קצת פצצות תאורה, ואתה מדווח. ואתה רואה שיש מלחמה נורא קשה מכל הכיוונים על הטנקים האלה, במיוחד בקרב מגע מאוד קרוב בין הטנקים של חטיבה 7 לטנקים האלה. בשעה 10 בלילה, 2 דקות לפני, 10 דקות אחרי, אני מקבל טלפון. בדרך כלל הטלפון לא צלצל, היה נדיר שהטלפון מצלצל. שלום, מדבר מפקד אוגדה 36, רפול, אתה הקצין מהחרמונית, כן. אתה יכול להגיד לי מה אתה רואה? מצב כוחותינו בגזרה שלך מאוד קשה, תסביר לי מה קורה בגזרה, מה קורה עם הסורים. ואז קרה משהו נורא מעניין, שאני מסתכל, כשהוא מדבר איתי, העיניים במשקפת, אני רואה מסעיות תחמושת סוריות נסוגות. עכשיו, כדי להסביר לצופים, הטנקים הסובייטים, סורים, הם טנקים קטנים יחסית, מעט תחמושת יחסית. והתחמושת רצה יחסית מאוד קרוב אל הטנקים. וזה מה שראיתי, וזה מה שדיווחתי. אבל כשהוא מדבר איתי, אני רואה אותם מסתובבים בטירוף וברוכים, ממש. ואני אומר לו, הסורים נסוגים. הוא אומר לי, אתה בטוח? אמרתי לו, כן. הסתבר בדיעבד, שזה מאוד עזר לכוחותינו שאמרו שהסורים נסוגים, כי באמת המצב שם היה על הקסקס. ורציתי לדווח אחרי זה, שעה רציתי לדווח שהסורים נסוגים, ראיתי קצת, אתה לא רואה טוב. ולא עונים לי. אני מתעורר בבוקר, גם ישנו כמובן מעט, ואני רואה עוד פעם, הסורים עושים התקפה. עוד פעם חטיבה מוקטנת עם חיר. עכשיו בלילה, את הטרקטורים ששמעתי, הם חיסו את תעלות הנ"ט, עשו מעברים בתעלות הנ"ט ובשדות המוקשים. ואני רואה אותם נכנסים ונלחמים. אני לא מצליח לדבר עם אף אחד, מנסה בדרך הלכות, דרך הארטילריה, you name it, לא מצליח לדבר עם אף אחד. פותח סוגריים, בדיעבד, אני לא ידעתי, אף אחד לא אמר, נטשו את נפח. למה? כי הסורים הגיעו לנפח. ולא היה מי לדבר, כי אף אחד לא ענה, כי המרכזניות לקחו אותם משם, ואף אחד לא ענה בחמ"ל, כי אף אחד לא, כולם עזבו, פרט לכמה בודדים שנשארו שם, קמב"ץ, גיורא ועוד כמה, שנלחמו שם קצת על מתי הסתבר לי שהסורים הגיעו לנפח? רק כשחזרתי לנפח ביום שלישי בצהריים, שראיתי טנק סורי על הגדר של נפח. עד אז לא הבנתי בכלל את הסיטואציה, לא בדרום רמת הגולן, לא בסיני, לא בשום מקום. כל העולם שלי התרכז בחרמונית. ובמשך
כל היום הראשון ראיתי דברים פסיכיים, ולא צריך לדווח לאף אחד. אני אתן לך כמה דוגמאות. הטייס שלנו צונח. אתה רואה מטוס שלנו נפגע, הלב נחמץ. פעם ראשונה שאתה רואה מטוס שלנו, לא שלה, אתה לא אויב, ראית, שלנו נפגע. אתה רואה טייס צונח, ואתה רואה בדיוק איך הוא צונח, ולא רחוק מהגבול. ואתה מנסה להגיע לחיל אוויר, כלום, אף אחד לא עונה לך, אתה מת, אתה. ואתה רואה פתאום מסוק נכנס, מסוק שלנו, כנראה לחלץ אותו, ואני אומר, אלוהים ישמור שלא יטוס משם, כי שם יש נ"מ. ירו עליו באמת, אז הוא נסוק חזרה. אבל אחרי איזה רבע שעה, 20 דקות, אני רואה חיילים סורים תופסים את הטייס, מרביצים לו עם הכתות מכות, ולוקחים אותו בג'יפ. ואתה מסכן. אני הייתי מסכן. שאתה אומר, תראה מה אתה יכול להגיד על הדברים. עוד דוגמה, אתה רואה שיש טילי קרקע אוויר, שיורים על כוחותינו, ואני מזהה מיקומים שלהם, הם קידמו אותם, אני מזהה מיקומים, אני יכול להגיד בדיוק איך נמצאים, אין לך למי להגיד. אתה מזהה שהם חוצים את המכשול עוד פעם, ונכנסים אין לך מי לדבר. עכשיו, בגלל המלחמה, גם שינו את התדרים. לא היה לי תדרים, לא של יאיר, לא של אף אחד. עכשיו, אף אחד לא הודיע לי שיש עכשיו כוחות חדשים שנכנסו. אף אחד לא אמר כלום. והייתי כמו טמבל, יושב, רואה מלחמה שלמה, גם ביום הראשון וגם ביום השני. אני יכול לספר על זה 3 שעות, אבל ביום ראשון, ביום שני, אחרי צהריים, אני רואה גדוד קומנדו, חוצה את המכשול גדוד, 400 חיילים אני ספרתי, כולם עם RPG, נשק, מסכות הבח, כולם עם מסכות הבח, מפחיד מאוד. חלק מהמסכות, אני לא יודע מה אתה יודע, אבל מסכות הבח, הרוסיות, הן עם צינור. חלק היה, הפילטר היה מתנדנד, ואתה רואה חיילים, תשמע, סוריאליסטי, מפחיד. ניסינו לראות עליהם ארטילריה, הוצאנו, היה לנו 03. ניסינו לראות, אבל כמו שאתה זורק אבנים, אתה נמצא בתל 400 מטר, והם הולכים, ואתה רואה שהם מתחילים לעלות לכיוון התל. ויראו עלינו ארטילריה כמובן, אסור. ברגע שהם התקדמו, ראית שיורים עלינו. אני חששתי כל הזמן שרוצים מה שנראה לכבוש את התל. בדיעבד זה מה שהם באו לעשות. ומזלנו, מזלי, הם ניסו לטפס ולא הצליחו. המדרון תלול ופריך. ואני הצצתי, אתה מציץ ואתה רואה אותם מנסים ולא מצליחים. ואז אתה רואה אותם נסוגים, עושים איגוף מצפון. בדיעבד הסתבר שנתקלו שם בכוחותינו, בטנקים, של חטיבה 188, נהרג שם מ"פ, סמג"ד, לא, נהרג שם מישהו בכיר, ואחר כך נתקלו בגולני, ושם גם היה קרב, ולמעשה הם תכננו לאגוף את החרמונית מאחור ולעלות את החרמונית. למה? בזוף שזה בדיעבד, כי למחרת תכננו התקפה בגזרה, והם רצו לתפוס את חרמונית כדי שהחרמונית תהיה בידיהם, כי חרמונית זה כמו עצם בגרון, בתקיפה. שקט, אבל יורים עלינו ארטילריה מטורפת. כל היום אחרי צהריים, בלילה, היום ונורא. אבל היינו בטוחים, מה? לא חושש. פחדנו נורא מגז, כי לא ידענו איך כבשו, שמענו, היו שמועות שכבשו את החרמון. והיה לי ממש טראומה מזה, שאולי יבואו עם גז ויזרקו. אנחנו היינו בונקר, אף אחד לא היה בחוץ. ביקשתי מחיילים של גולני לעשות משהו, הם ישבו מפוחדים עם ריר נוזל. חיילים צעירים, אתה לא... הלילה קשה מאוד. בבוקר, 4 בבוקר, אני מקבל טלפון. הקמן שלי, משה תמנר. אשר, אתה חי? זה היה מה שהוא שאל. אתה חי? אמרתי לו, כן. מה אתה רואה? אמרתי לו, עוד חושך. אני אסתכל. אחרי איזה חצי שעה, ככה דמדומי בוקר, אני רואה אבקים מרחוק. טווח של 30-40 קילומטר. אני אומר לו, אני רואה אבקים, אני לאט לאט אני אעדכן אותך שאני אדע מה אני רואה. ואז אחרי איזה חצי שעה אמרתי לו, תשמע, אני רואה, כולם טנקים 90-95
T62. אתה רואה את הקנה נורא בולט. תשמע, משקפת 20 על 120, מטווח של... אתה רואה את זה, אבל אתה מדווח. טנקים, לא ידעתי להגיד כמה, אבל אמרתי 100 טנקים לפחות. ובאמת ביום שלישי עד 9 לחודש, הייתה התקפה סורית האחרונה, שהם ניסו בכל מקרה להיכנס ולנסות לכבוש את התל ולרדת למטה. מה שהם לא הצליחו למעשה בגזרה הדרומית, הם כבשו את הגזרה הדרומית, אבל בסוף הם נסוגו, כי הם לא הצליחו להיאחז. וההחלטה הסורית הייתה לנסות לתקוף בגזרת חרמונית במקום שבו הם לא הצליחו. ובאמת שמו את דיוויזיה 3 קצת, ריפת אסד, בערך חטיבה מוגברת, והיה שם מלחמה הירואית, גם של קהלני וגם של יאיר נפשי. מלחמה קשה, אבל מה מלחמה קלה יחסית. אף על פי שהם כולם נאחזים ביום הזה, בסוף הם היו בעמק כולם, ואנחנו ישבנו מסביב, הרגנו אותם כמו ברווזים. אבל באיזשהו שלב הם התחילו לראות עליי, איפה שאני ישבתי, בכינון ישיר. שמו שם 3 טנקים, שראיתי אותם, לא התייחסתי, אבל פתאום אני רואה 3 טנקים, ואני רואה מתחילים לטווח אותנו. טק, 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 אתה רואה? ואז התחילו להכניס פגזים ממש בחרכי ירי. משקפת נפגעה, החלטתי שאנחנו יוצאים מהמקום, התקשרתי לתמלר, אמרתי לו, אנחנו יוצאים. הוא אומר, אתה מפקד, אתה תחליט. ויצאנו עם הנונון שלא נפגע באופן יחסי, שעמד מאחור כל המלחמה. בלי מים, בלי זה, אבל הנונון נסע. ירדנו עם כולנו, הגענו לצומת לנפח, חלק ירדו באמצע, חברו לכוחות, גולני וארטילריסטים, ואני הגעתי לנפח. ואז ראיתי את הטנק, ואז הבנתי, ואז שאלתי, תגידו מה, היה פה נפח? אז אני נכנס פנימה, אני רואה נפח מופצצת. חדר מגורים שלי, החדר היחידי נשאר מכל הרכבת, כל 3 חדרים אחרים מפורקים, רק החדר שלי. פגשתי את הקמ"ן הזאת, שמע, אני מוטש, אני לא עושה כלום עכשיו, אני רוצה לישון. נכנסתי וישנתי. 9 לחודש בערב, אחרי צהריים. בבוקר מוקדם מעירים אותי, אומרים לי, סע לקונטרה, רפול נמצא שם עם החפ"ק שלו, רוצים מישהו שמכיר טוב את קונטרה. שיודע איפה ומי מה, כי רוצים לכבוש את קונטרה. אמרתי, אבל בקונטרה אין אף אחד. אמרתי, כי אני צפיתי, אין אף אחד. אומרים, תיסע לרפול. נסעתי אליו, הגעתי אליו עם הג'יפ שלי, התחיל לשאול שאלות, איפה, מי, מה, מו. ואז פגשתי את אילן סער, קמ"ן 7. שהסתבר לו שהייתי בחרמונית, והוא היה שם, עם המח"ט, לאנוש, ועם כולם. הוא פעם אחת לא ניסה לדבר איתי, לא ניסה לעלות אליי. אבל מה? הדבר הראשון שהוא עשה, להתנפל עליי, התנפלות איומה. אתה פושע, לא דיווחת, היית בתצפית, אנחנו יושבים ולא יודעים כלום. בקיצור, עשה ממני רוחה והתלולה. עכשיו הוא היה קמ"ן חטיבה, אני הייתי בסך הכל עין קמ"ן, לא הכרתי אותו. אני רוצה לקפוץ קדימה קצת איתו ולהגיד לך שהוא עשה את זה במשך כמה שנים טובות. וגרם לי עוגמת נפש אמיתית, כי אני ידעתי מה עשיתי, עוגמת נפש אמיתית. ככל שהתבגרתי ועליתי בדרגות, ידעתי להתמודד איתו. והימדתי אותו בגזרה, שהוא לא היה, הוא סיפר שהוא עלה לחרמונית, והוא לא ראה אותי, כל מיני סיפורים. שהיה 49 שנה למלחמת יום כיפור, הוא ביקש לדבר איתי. ישבנו בבית קפה, והוא אומר, אשר, אני חייב להתנצל. אני כל השנים מאז המלחמה לא ישן בגלל מה שאמרתי לך. אתה צדקת בכל מה שאמרת. אני הייתי לא בסדר שם. אמרתי, למה חיכית 49 שנה? אני מחכה 39, 29, 19. אמרתי לו, עשית לי עוגמת נפש. הוא אמר, אני יודע. בוא להתנצל. עברתי. לא קרה באמת כלום בקונטרה, כי באמת לא היו חיילים סורים בקונטרה. וחזרתי חזרה לחטיבה,
ואז קרא לי הקמן וקרא לי המח"ט, אמרו לי, תשמע, הולכים לעשות התקפה על השטח הסורי. אוגדה 36 דרך תל דהור המיוערת, בין 105 ל-104 מוצבים, בין מוצב 105 למוצב 104, ואוגדה 210 המילואים באזור חאן ארנבה, הציר, מה שנקרא ציר ביירות דמשק. תעלה, תדווח, תגיד מה שאתה רואה, תעדכן את הכוחות. אמר לי הקמן, תשמע, אני דיברתי גם עם קמן 36 וגם עם החטיבות וגם עם 210, כולם יודעים שאתה שמה, הם יפנו אליך, אתה... בקיצור, כולם יודעים שיש עכשיו תצפית מקצועית שיושבת בחרמונית. יש לי שאלה אליך. אתה חושב שמישהו התקשר אליי בהתקפה הזאת? מישהו שאל שאלה מה קורה, איפה האויב? אף אחד. כי זה חלק מהיהירות שלנו, אנחנו לא צריכים עזרה, אנחנו יודעים לעשות הכל. ובאמת באוגדה 36 עשתה התקפה, חטיבה 188, 7, הייתה התקפה טובה, הצליחו. אבל לעומת זה, אוגדה 210 נתקלה בקשיים רבים. למה? כי היא נכנסה דרך מוצב חאן ארנבה שישב ממש על קו הגבול. ואני מחרמונית רואה איפה שיש נונטטים, ואיפה שיש תותחים, הכל, אני רואה את הכל. ואני אומר, אל תיכנסו משם, אבל אין לי מי לדבר. אף אחד לא עניין אותו. ונהרגו שם עשרות בניסיון תקיפה. אני חוזר לחרמונית. אני יושב, פתאום על הכתף שלי, מישהו דופק על הכתף. אתה מפקד פה? אני מסתכל, דיין. כן, מה שמך, אשר? אתה יכול להסביר לי מה קורה? אמרתי לו, כן. הנה פה אוגדה 36, ואתה רואה איפה שהם נכנסו, יש חיילים סורים בורחים. הוא אומר לי, לפי מה אתה יודע שהם חיילים? אני אומר, הם מדהים. אמרתי לו, פה אוגדה, תתן לו סקירה. ואז בא קירשנבאום, מהטלוויזיה הישראלית, מהחזית, ודחף לו מיקרופון. שר הביטחון, אתה יכול לתת לנו מה המצב? עכשיו, זו תמונה שרואים, טלוויזיה. אני מימינו, לא רואים אותי כך, ברור, כי הוא היה דמות, אבל רואים אותי. והוא אומר לו אז, שעכשיו הסורים יודעים שהמרחק מדמשק לתל אביב זה גם המרחק מתל אביב לדמשק. אז הוא אמר את זה. היה שם עוד כמה דקות, ונסע. עוד חוויה מלחמתית שהייתה לי. הוא, זה שהיה, כמובן לא דיברנו אלו. ואז משהו גירד בי, פקפק בי. מי שדיבר על שדות הנפט, עכשיו פה, משהו הרגיש לי לא בדיוק טוב, אבל מה, אתה סגל, מה, אתה מתחיל לספר סיפורים? והייתי שם עוד איזה לילה, ירדנו לחזרה, וביום, זה היה יום שלישי, זה היה יום חמישי, קוראים לי חזרה לחטיבה ואומרים לי, תשמע, אנחנו רוצים להכניס איזה כלים מיוחדים בצפון הגזרה, באזור חדר, תיסע לצומת קריית שמונה, תחפור שמה, נתנו לי איזה שם, הוא יגיד לך מה הוא רוצה. מעלה משימות. אני מגיע, אני רואה משאיות מכוסות, לא ידעתי מה יש, מה בדיוק. בדיעבד הבנתי זה טילי קרקע, שהיו לצה"ל, היו בחרמון אחרי איזו תקופה, והורידו אותם בחרמון, אפילו לא זוכר את שמם, אבל היו טילים לצה"ל, והכוונה הייתה להכניס אותם כמה שיותר לעומק כדי לראות על דמשק. ומה שבנה אליי המפקד, איזה סגן אלוף, הוא אומר לי, תשמע, שאני צריך להגיע כמה שיותר מזרחה, בלי להתקל באויב. אני, איפה? פתרון עצמי היה לי. אני עם הג'יפ נכנס, וזה היה מדהים שאני נוסע בתוך השטח הסורי, שלא נסעתי שם אף פעם, ואני מכיר כל שעל, כל תותח דמה, הכל. אני נוסע כאילו במקום שאני מכיר. ובאמת הבאתי אותם לאזור של ליד אלג'ה. והם ביקשו משטח וזה, נעמדנו שם, הייתי מותש, הלכתי לישון, אבל לפני זה הצצתי מה יש שם, אז ראיתי שזה טילים. בבוקר מהיר אותי, תחזיר אותנו חזרה. למה לא יורים? שר הביטחון לא אישר ירי. חזרנו חזרה. אחרי זה, במשך ימים,
בתצפיות, עיראקים, היה לי הרבה פעילות, אבל לא הייתה פעילות משמעותית. אחרי המלחמה באיזשהו שלב פנה אליי קצין הנדסה, ועשה לי תחקיר, ויש תחקיר כתוב. בעיקר בדגש על ההנדסה שלנו מול הסורים, מה הם עשו. וזה התחקיר היחיד שהיה אמיתי על אויב כוחותינו במלחמה בחרמונית בעמק הבכה. ויש התחקיר עדיין אצלי. כמעט ולא השתמשו בו, אבל הוא היה לכוחותינו. יצא וזה. אני רוצה לקפוץ קדימה. המלחמה הביאה אותנו לכך שגם אני וגם קמי החלטנו להתחתן. חלק מההחלטה הייתה שהיא גם הייתה בהיריון, כי אנחנו לא עושים חשבון לשום דבר. והחלטה נוספת שקיבלתי שאני רוצה להישאר בצבא. לתרום לצבא, כי הצבא מלחמה קשה וזה. ואנחנו בינואר 74 התחתנו, וגרנו אז בתל אביב, ילדה אחת, ילדה שנייה, גידלנו משפחה לתפארת, באמת משפחה לתפארת. 4 ילדים, וקמי הייתה בקבע, גם במודיעין, והתחלתי לעשות תפקידי צבא, כל מיני מקומות. הייתי קצין מחקר בפיקוד, אחר כך הלכתי להדרכה בקורס קמ"נים, ב-82, אחר כך עשו אותי קמ"ן 300 בלבנון, בשנת 75, ואחר כך עשו אותי קמ"ן חטיבה 7, וכשהייתי ברעיון אצל קהלני, שהוא היה מח"ט 7, הוא רצה לקבל אותי, הוא רצה לראות מי אני. ואז הוא שאל אותי, איפה היית במלחמה? קהלני. ואני אומר לו, הייתי בחרמונית, כל הימים שאתה היית שם למטה. הוא אומר, עזוב, באמת, ספר לי, איפה היית במלחמה? ואז סיפרתי לו, איפה הייתי במלחמה? הוא התחרפן. ואז הוא אומר, תגיד, אז למה לא דיברת איתי? שאלתי אותו, אז למה אתה לא דיברת איתי? הוא אומר לי, הקמ"ן שלי היה עסוק בדברים אחרים. אמרתי לו, זה בדיוק הנקודה. ואנחנו חברים טובים מאוד מאוד עד היום, וזה בדיוק המפתח למה שקרה. ידעו שיש משהו שם, כולם ידעו שיש תצפית בחרמונית. אף אחד לא התעניין באמת, באמת. ואני עשיתי קמ"ן שהייתי 2 עם קהלני, ובאיזשהו שלב החלטנו שאנחנו נותנים הרצאות לחיילים, מפקדים, בעמק הבכה, מה שנקרא, ברמפות. ואני באתי ודיברתי על הצבא הסורי ואיך ואיפה וזה, והוא דיבר על כוחותינו. ושנינו הבנו שאנחנו לא מתחברים. הסיפור שלו זה סיפור, והסיפור שלי זה סיפור, לא בהכרח מתחבר אחד לשני. והחלטנו להפסיק עם זה. נשמע לא טוב. כמובן, יאיר נפשי פנה אליי יותר מפעם אחת, שאני אספר את הסיפור, וכל עוד שהייתי ב7 הייתי לויאלי מאוד, אבל הייתי קמ"ן 7 והייתי מאוד נהניתי מעצם התפקיד. ואחרי שהייתי קמ"ן 7 שלחו אותי לפום. בהתחלה דרך הפיקוד, עשיתי עוד תפקיד בפיקוד, שלחו אותי לפום. ולמה אני מציין את פום? אחד הדברים שאתה עושה בפום, אתה לומד. ואחד הדברים שלמדנו בפום, זה מדעי ההתנהגות. ובאיזשהו שלב פנה אליי המרצה של מדעי ההתנהגות, אומר לי, שהייתי אז רב סרן הייתי, כן. הוא אומר לי, אני יכול לדבר איתך באופן אישי? אמרתי לו, כן. הוא אומר לי, אתה יודע שאתה דיסלקט? אמרתי לו, לא. הוא אומר, אתה לא יודע שיש לך הפרעות? אמרתי לו, אני יודע, אבל לא ידעתי אם דיסלקט, תסביר לי. בקיצור, פעם ראשונה הייתי בן 32, שהבנתי שאני דיסלקט, שהבעיות שלי הן בעיות שהן גם יכולות להיפטר, אבל שאף פעם לא התעסקתי עם זה, אבל ידעתי שיש לי שגיאות כתיב, ידעתי שאני לא יודע חשבון, וידעתי מצד שני שאני מפקד טוב, אמין, ואז הוא המליץ לי ללכת ללמוד מדעי התנהגות, וחלק מהלימודים שלי באוניברסיטה היה מדעי התנהגות, וזה פתח אותי. אני הבנתי על עצמי המון דברים. הייתי מדריך בקורס קמ"נים, אחר כך מפקד, תפקידים בפיקוד, חזרה,
בשנת 86 העלו אותי לעלם, הייתי מפקד מרכז מודיעין בסיור בבליש, בשנת 85-86, גם שנתיים נהדרות, אחלה. ידעתי את העבודה, עוד ישבנו בבליש, כך הוציאו את זה מבליש, כל מיני סיפורים. ואחרי זה הלכתי ללימודים, ובקיצור, אחר פיקוד צפון, קמ"ן פיקוד צפון. עשיתי תפקיד 89-92, החלפתי את המדרור, שהיה קמ"ן הפיקוד. יוסי פלד היה מח"ט שלי חלק מהתקופה, ואיציק מרדכי חלק מהתקופה. איפה היית בשלג? ב-82. לא אמרתי, נכון. ב-82 הייתי ראש ענף צבא חדש בפיקוד. הייתי למעשה מפקד חמ"ל המודיעין. הייתי עסוק מאוד. אבל, תשמע, אנחנו מתרפקים על העבר, אבל בסדר. היה אחד הדברים שאני זוכר, שלחו אותי עם מסוק עם קצין ארטילריה מעל ג'בל ברוך לחפש קומנדו. טסים גבוה, שקפות, כי ידעו שאני שטח, אני יודע, אני בקיא. תדרוכים וזה, לא היה, לא נשאר לי איזה, אבל אני יכול, אם אתה כבר שאלת, שהיה אירוע של סבא ושתילה, שלחו אותי לעשות תחקיר מטעם מודיעין הפיקוד. ותחקרתי את עמוס גלעד וזה, והמסקנה שלי הייתה שאנחנו לא אשמים בכלום. אבל זה עבר, הייתי עוד איזו תקופה, רען סוריה, אחר כך קמ"ן אוגדה, הייתי קמ"ן אוגדה 36, בקיצור, התקדמתי בדרגות, לא, אין איזה אירועים מיוחדים שאני יכול להצביע עליהם. וכשאני אומר שאני חוזר חזרה למוס, היה לי תקופה נהדרת, גם אתה עלם זה כבר תפקיד טוב בצבא. יש לך הרבה פריבילגיות, והלכתי ללמוד, כולל ללמוד מדעי התנהגות אחרי, אבל אתה כבר נוסע, יש לך אוטו וזה, ואין פריבילגיות, ומאז עשו אותי קמ"ן פיקוד. בשנת 89, זאת אומרת, 85, 6, 7, 8 הייתי בלימודים, 9 הייתי קמ"ן פיקוד, אז עד 92, וב-92 בערך נסעתי להיות נציג בסינגפור. אשר, לפני שאנחנו ממשיכים הלאה, אתה בעצם איש צבא, אבל מתי קיבלת את ההחלטה להמשיך בקבע ולהיות איש צבא, או שזה יתגלגל ככה? ההחלטה הראשונה הייתה אחרי מלחמת יום הכיפורים, כי הבנתי שצריך אותי, יש לי מה לתרום. הייתי מאוד אובססיבי בתחום המודיעין הקרבי, הייתי מאוד אובססיבי בכל מה שקשור לשטח, שזה משהו שהיה זניח, והלכתי עם זה הלאה, ואז החלטתי לחתום, אבל אני חתמתי עקב בצד אגודל, כי אמרתי לעצמי, אם אני אתפתח כמו שצריך, אני אמשיך, אם לא, אני אעצור. עכשיו, אתה צריך לזכור שאין לי לימודים, לא למדתי כלום, אין לי בגרות, כלום. מה שנקרא טבולה ראסה. וזה נתן לי נוחיות להיות בצבא, מבחינתי. והרגשתי נוח בצבא, וזה התגלגל בסוף. בסוף זה התגלגל קדימה. בוא נמשיך, זה התגלגל טוב, בוא נמשיך הלאה. כן. אתה משתחרר מהצבא מתי? השתחררתי ב-95, אחרי סינגפור, ואז השאירו אותי בהרבה פעילות בפיקוד. רגע, אמרת סינגפור, מה עשית בסינגפור? הייתי למעשה יועץ לצבא, למודיעין של הצבא הסינגפורי. אני לא רוצה להרחיב בזה, לא כל כך אוהבים לדבר על זה. עם המשפחה, ילדים, עם עוזרת, חיים משוגעים, נסיעות לחו"ל, ילדים לומדים אנגלית כשפת אם מטורף. עושים חיים. אמנם הבת הגדולה חזרה והתגייסה לצבא, כי הייתה צריכה להתגייס. לא היה לה קל, אבל אנחנו חיינו שם חיים טובים, חזרנו, סודרים, הנה, אתה רואה את השולחן, את מה שיש מאחוריי, הכל הגיע משם.
והשתחררתי, ואז עשיתי כל מיני דברים, ניסיתי למצוא את עצמי לכל מיני דברים. הייתי סוחר נשק באיזו תקופה, סוחר כוח אדם סיני באיזו תקופה, כל מיני ג'ובים כאלה שהכניסו לי כסף, אבל לא נהניתי בדיוק מהם. מאוד התאכזבתי, גם הנושא של כוח אדם וגם הנושא של נשק, כי הבנתי שאני מתעסק עם אנשים לא אמינים. וגם הרווחתי הרבה כסף, פשוט עזבתי את זה. אמרו לי שאני משוגע, אבל עזבתי את זה. באיזשהו שלב נעשיתי מנהל של חברה שנקראת Visual Defense. לפני זה כבר התעסקתי במזל"טים. חייתי בכמה עולמות שהכניסו לי כסף ויכולתי לחיות נורמלי עם פנסיה. והחיים מתגלגלים, משפחה, 4 ילדים, מתחילים לצוץ נכדים. ואני רוצה להגיד לך ששגית, הבת הגדולה, מתחתנת ויש נכדים. הבת השנייה מתחתנת. וכשהיא מתחתנת, הבן הקטן שלי היה בן 16, בערך. ויום אחד אני נכנס לחדר שלו, ואני רואה מכתב בחדר שלו על השולחן. ואבא סקרן, קורא את המכתב, ואני רואה איזה מכתב אהבה מבן. ואני אומר לעצמי, רבק, אני ההומופוב הגדול, הבן שלי הוא הומו, לא יכול להיות. עכשיו, אתה חושב שסיפרתי למישהו? אפילו לקמי לא סיפרתי לזה, ולא סיפרתי לאף אחד, כי אני רגיל לא לספר את הדברים מהסוג הזה. אבל קצת הכאבתי לו. אני לא רוצה להגיד משהו יותר אכזרי, אבל התנהגתי אליו לא בסדר. לבן, הוא היה בן 16. כל מיני אמירות סרקסטיות. תזכור, אני הומופוב. והחיים ממשיכים להתגלגל, מתגייס לצבא, והוא משתחרר. היה גם כמו מודיעין, היה מלחמת לבנון השנייה, עשה מלחמה קשה, כמעט נהרג. לצמחתי יצא במזל, ואני כל הזמן יודע שהוא הומו, כל הזמן, וזה מציק לי נורא, ואני לא אומר כלום, אבל אני מציק לו. הוא מנסה, הוא כבר הבין שהוא, לקח לו כמה שנים להבין שהוא הומו. הוא יוצא עם בנות, והוא דואג שאני אכיר את הבנות, זאת אומרת, יכיר אותם. כשהוא היה בן 22, הוא יצא מהארון עם האחיות שלו ועם האח שלו. פחות או יותר בשנים. בתנאי אחד שלא יספרו לאבא. אתם מכירים את אבא שלכם, נכון? אתם יודעים מי הוא. הוא בעייתי, אל תספרו לאבא. ומה עם אמא? אם אמא תהיה, אז יתספר גם לאבא. לקח עוד שנה עד שהוא סיפר לאמא שהוא הומו. וכולם לוחצים לה, דבר עם מה דבר, והוא לא מוכן, שום פנים ואופן. שהוא היה בן 25, 6, משהו כזה, ואני יודע שיש לו גם בן זוג, אני יודע, מהשמועות. הוא קורא לי הביתה, והוא מספר לי שיש לו בן זוג. ואני, בשנייה אחת, זה 10 שנייה, אמרתי לעצמי, אל תהיה כמו אבא שלך. ככה, אל תהיה כמו אבא שלך. קמתי, חיבקתי אותו, אמרתי, דולבי, אני מקבל אותך, אתה מלך בשבילי. אבל לא שזה היה קל, לא לו ולא לי. זאת אומרת, המשקעים נמצאים. ואחד הדברים הוא, זהו. אמר, בסדר. ואז התחלתי לספר לכולם. בניגוד להורים שנכנסים לארון שהילד שלהם הומו, או בת לסבית, אני סיפרתי לכולם, הרגשתי שאני משחרר את עצמי, כחלק מהשחרור שלי. ואז ביום אחד אנחנו יושבים ביחד, הוא והבן זוג שלו, ואני, הוא אומר לי, אבא, השתגעת? מה אתה מספר לכולם? מלכה, השכנה שלנו, צריכה לדעת, מה פתאום זה? ואז הבן זוג שלו אומר, דולבי, אבא שלי כבר 3 שנים לא מדבר איתי, זרק אותי מהבית. אתה ככה מדבר לאבא שלך שמספר לכולם ומכיל אותך? הבנתי. נפגשתי עם אבא של החבר. אמרתי, תגיד לי, אתה השתגעת? אני כך וכך וזה וזה, איך אתה לא מקבל אותו? במעמדי הוא התקשר לבן ודיבר איתו וחזרו להיות. ואני הבנתי שיש לי כוח, בעיקר מול גברים, להוציא אותם מהארון.
ופרסמתי את זה, פרסמתי לכולם אם צריך, וזה לאט לאט הגיע, אחד מפה, אחד משם, והפכתי לסוג של מנטור, מטפל במרכאות כפולות, של משפחות שילד יצא מהארון, והמשפחה עוד בפנים, כי זה קורה המון. היום לצעירים הרבה יותר קל לצאת מהארון, מה שלא היה בעבר, אבל למשפחות עדיין קשה. והיה לי על זה סיפורים, יש כאלו שקוראים לי עד היום מלאך, שהצלתי את המשפחה. כולל חברים קרובים שלי, שכביכול אף אחד לא יודע שהבן שלהם. באיזשהו שלב החלטתי ללכת ללמוד פסיכולוגיה חיובית בבינתחומי. אמרתי, אני רוצה כלים, היות ואני נפגש עם אנשים, אני מדבר עם אנשים בקורקבן שלהם, אני רוצה ללמוד, והלכתי לבינתחומי ללמוד פסיכולוגיה חיובית. ולמדתי שמה, עשיתי 2 קורסים, והבנתי שיש לי מה למכור, ואז שאלו אותי שאלות על מה קורה איתי, זאת אומרת, ניסו לחפור אותי, מאיפה זה מגיע, כל מה שאני אומר, וסיפרתי את הסיפור. וסיפרתי את הסיפור פעם ראשונה על מה שהיה לי בירקון. תחשוב, עד גיל 60 לא סיפרתי את זה לאף אחד. לא לאף אחד, זה ישב לי בבטן כל הזמן. ואני אומר לך, ישב לי בבטן, כשאני מדבר איתך עכשיו, אני מרגיש את הקוצים של האום, של הדייג, את הקוצים על הפנים אני מרגיש. אבל החלטתי בהמלצה של המרצה שלי לתת הרצאות על הסיפור שלי, לקחת את הסיפור שלי ולספר אותו על המשפחה, איך, מי, מה, איך קיבלתי את הבן. וזה לא פשוט, מאוד לא פשוט. פעם ראשונה שהחבר של הבן שלי ישן אצלנו בבית. תאמין לי, לא הרגשתי כיף. אבל בבוקר שהוא קם, עשיתי ארוחת בוקר וקפה. ועד היום הריח של הקפה אצלי. ומה שנקרא, חיים מתגלגלים. וניסינו ביחסים הרבה יותר טובים ממה שהיו. אבל עדיין, משקעים פה ושם עדיין טיפה קיימים. אני יכול להגיד לך שבאמת אני גידלתי משפחה לתפארת. והטריגר, אחד הטריגרים שגרם לי לפתוח את עצמי, זה היה שלמעשה השתחררתי ממילואים באופן רשמי. במקרה היה שם אייזנקוט וזה היה איזה אירוע כזה. וזה אמרתי, למה אני שומר בבטן דברים? למה אני שומר לי בבטן? ובהרצאות שאני אומר לאנשים, אני אומר, רבק, למה אתם שומרים בבטן? תוציאו מה שיש לכם בבטן. אני עשיתי כך וכך, ואני מספר את הסיפור שלי. וזה באמת שחרר אותי, באמת שחרר אותי. והיום הרבה יותר קל לי. והחיים שלי ושל המשפחה הם הרבה יותר נוחים, הרבה יותר קלים, הרבה יותר פשוטים. תמיד מלחמת יום כיפור נמצאת ברקע, תמיד שואלים שאלות ומדברים. ואז יום אחד אני מתעורר בשביל אוקטובר, באזעקות, בשביל אוקטובר 23, לאזעקות. ואני רוצה להגיד לך שחלק מהמלחמה חזרה לי במוח, מלחמה שלי. כי יום לפני זה נתתי הרצאה על מלחמת יום כיפור ברעננה, ואני סיפרתי על מלחמת, מה שאמרתי פה, סיפרתי על המלחמה. ואז אני פותח וואטסאפ ואני רואה טנדרים נוסעים באשדוד. ומשטרה, יש מה שנקרא סיפורים ווידאוים שכולם ראו אותם. ואני רץ לארון, מוציא את האקדח, ואני נעמד בחלון עם אקדח ביד. לאט לאט נרגעתי כמובן. אבל לקח לי זמן להירגע מכל מה שקרה במלחמה הזאת. ואני רוצה להגיד לך שחודשיים לפני המלחמה ראיין אותי גדעון מישניק, שהוא מתעסק בכל נושא מורשת במודיעין. ואמרתי לו, תשמע, הכל יכול להיות, המילים האלה. לא שאמרתי שהחיזבאללה או החמאס, אבל הייתי מאוד לחוץ, כי אנחנו בוגרי יום כיפור, לא יכולנו שיקרה לנו דבר כזה. אני לא יודע מה היה קורה או לא. היינו הרבה יותר קשוחים, הרבה יותר ערנים לאויב, מה שקרה אז. כמה חודשים לפני המלחמה נפגשנו עם ראש חטיבת המחקר, שאני מכיר אותו היטב,
הוא הכי אינטליגנטי, הוא נפטר, זיכרונו לברכה, עמית סער. הוא נותן, אנחנו חבורה של בכירים במודיעין שמקבלים סקירות מדי פעם. והוא אמר, חלק מהסיפור על חיזבאללה, על חמאס, שאנחנו יודעים על החמאס יותר ממה שהחמאס יודע על עצמו. אני התחרפנתי שאני שמעתי, התחרפנתי. אמרתי, זה, ואני אומר לך, זה מקור הרע. זה מקור הרע, שהיינו בביטחון עצמי, יהירים, בטוחים שאנחנו יודעים את הכל. למזלנו, החיזבאללה לא נלחם. לצערי הרב, אני לפני חצי שנה חליתי בסרטן. והייתי לעשות ניתוח בשלפוחית השתן, והסירו לי גידול מהשלפוחית. ואני כבר כמה חודשים בטיפולים כימיים וביולוגיים. ולשמחתי הרבה, לפני שבוע קיבלתי תשובה חד משמעית שהסרטן ברח, התנקטי. אבל אני ממשיך טיפולים. למה? כי איך אומרת לי הרופאה האונקולוגית? אשר, יש לך סרטן שהוא מחלה כרונית. אתה לא היחיד, אתה צריך להמשיך לבדוק, או לבן אדם יש לחץ דם גבוה, סכרת, you name it, לך יש סרטן. אתה צריך לבדוק ולהיות מטופל עד סוף החיים. וזה מה שקורה איתי היום. יש לי כל מיני תופעות לוואי, נימולים וזה, אבל הלשון עובדת. ולכן אני יכול לדבר ולהציג את כל מה שהייתי וכל מה שעשיתי. יש לי גאווה גדולה על כל מה שעברתי. יש לי גאווה גדולה על המשפחה שלי. יש לי 8 נכדים, בלי עין הרע, טפו טפו, חמסה חמסה, 4 בנים, 4 בנות. חלקם בלונדון, חלקם בארץ. יש לי בן אחד עכשיו בקורס חובלים, כוכב על. וצריך להגיד תודה על מה שיש ועל מה שאין, ושנהיה בריאים. עד כאן. לפני שאתה מסכם, אני רוצה להגיד מילה אחת שדיברת בגילוי לב וזה היה מרתק, אבל אני רוצה לחזור רגע לצבא, ולאו דווקא למלחמת יום כיפור, אלא לפרק הצבאי שלך, שזה בעצם עיקר חייך. מה היה התפקיד שהכי אהבת? או מה התפקיד שהרגשת שאתה תורם בו הכי הרבה? שאלה קשה. למה היא קשה? כי אני בכל תפקיד, באמת, זה לא פרזה ולא יהירות. אני בכל תפקיד ניסיתי למצות אותו הכי טוב שאני יכול. חטיבה 7 מאוד נהניתי. 300 עם פואד היה המח"ט שלי, מאוד נהניתי. מאוד הרגשתי שאני עושה משהו. האמת שב-300 הייתי קמן החטיבה הראשון, והעשייה הייתה מאוד, מאוד אינטנסיבית, מאוד ראשונית, לכן זוכרים את זה טוב. קמן נוגדה כמובן, קמן פיקוד היה תפקיד מאוד מאוד משמעותי. גם מפקד מוס, מאוד, אבל כמו שאתה מבין, כל מה שעשיתי, עשיתי טוב. אשר, שמחתי להיות פה היום. אני רוצה להודות לך על גילוי הלב ועל הפתיחות, על קריירה צבאית מפוארת. אתה כמעט לא התגייסת לצבא ובסוף גמרת תת-אלוף. נכון. עם יופי של תפקידים. מאחל לך בריאות. תודה. ונחת. תודה רבה. תודה לך.